זויטו דף י"ד. אנחנו מתחילים 12 שורות מלמעלה. ואומר רבך מברב חנינה, מה היא דכתיב אחרי השם אלוהיכם תלכו? וכי אפשר לו לאדם להלך אחר שכינה? ולא כבר נאמר, כי השם אלוקיך אש אוכלהו, איך אפשר ללכת אחריו? אלא, להלך אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא. מה הוא מלביש ערומים דכתיב, ויעש השם אלוקים לאדם ולאשתו קטנות עור וילבישם? אף אתה מלביש ערומים. הקדוש ברוך הוא ביקר חולים. דכתיב, וירא אליו השם בלוני ממרי. אף אתה בקר חולים. הקדוש ברוך הוא ניחם אבלים. דכתיב, ויהי אחרי מות אברהם, ויברך אלוקים את יצחק בנו. אז הוא בא לנחם אותו. רש"י אומר, ניחמו על אביו וברכו ברכת אבלים. אף אתה נחם אבלים. הקדוש ברוך הוא קבר מתים, דכתיב ויקבור אותו בגיא. אף אתה קבור מתים. ארבעה דברים יש לנו כאן. מלביש ערומים אצל אדם, ביקור חולים אצל אברהם, מנחם אבלים אצל יצחק, וקובר מתים אצל משה. קוטנות אור. רב ושמואל, אחד אמר דבר הבא מן האור. אומר רש"י, של צמר הוא. אחד אמר, דבר שהאור נהנה ממנו, שזה נעים לאור. אומר רש"י של פשטן, שאדם לובש סמוך לאורו. דור השב סמלוי, תורה תחילתה גמילות חסדים וסופה גמילות חסדים. מיד בתחילתה, תחילתה גמילות חסדים, דכתיב ויעש השם אלוקים לאדם ולאשתו קטנות עור וילבישם, וסופה גמילות חסדים, דכתיב ויגבור אותו בגיא. דרש רב סמלוי, מפני מה נתאבה משה רבנו להיכנס לארץ ישראל? וכי לאכול מפריה הוא צריך? או לסבוע מטובה הוא צריך? אלא כך אמר משה, הרבה מצוות נצטוו ישראל, ואין מתקיימים אלא בארץ ישראל. אכנס אני לארץ כדי שיתקיימו כולן על ידי. רצה לקיים את כל המצוות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כלום אתה מבקש אלא לקבל שכר? מעלה אני עליך כאילו עשית. שנאמר, לכן אחלק לו ברבים, ואת עצומים יחלק שלל, תחת אשר הערה נפשו למות, ואת פושעים נמנע, והוא חטא רבים נסע, ולפושעים יפגיע, לכן אחלק לו ברבים. סליחה, ולפושעים יפגיע. עד כאן הפסוק בישעיהו, דורשת הגמרא. לכן אחלק לו ברבים, אוקיי? יכול כאחרונים ולא כראשונים, כמו אחרונים שעשו מצוות. תלמוד לומר, ואת עצומים יחלק שלל. כי אברהם, יצחק ויעקב, שהם עצומים בתורה או במצוות. ממשיך הפסוק, תחת אשר הערה נפשו למות, שמסר עצמו למיתה, איפה הוא מסר? שנאמר, ואם אין, מכנינה. ככה היה מוכן למסר עצמו בשביל ישראל. ואת פושעים נמנה, מה זאת אומרת? שנמנע עם מתי מדבר. והוא חטא רבים נשא. שכיפר על מעשה העגל, ולפושעים יפגיע, זאת אומרת שבשביל הפושעים הוא יתפלל, יפגיע זה יתפלל, שביקש רחמים על פושעי ישראל שחזרו בתשובה, ואין פגיעה אל התפילה שנאמר, ואתה אל תתפלל בעד העם הזה, ואל תישא באדם רינה ותפילה, ואל תפגע בי. עד כאן פרק ראשון, אדון הלוך בלי נדר מקנה לאשתו. פרק שני, היה מביא מנחתה, הבעל, מביא את מנחת אשתו הסוטה בתוך כפיפה מצרית. כפיפה מצרית זה סל כזה זול של נצרים של דקל. מה שהיא אומר, זרדים שגדלים סביב הדקל. ונותנה על ידיה כדי ליגעה. הגמרא תבאר. כל המנחות תחילתן וסופן בכלי שרת. וזו תחילתה בכפיפה מצרית וסופה בכלי שרת. מה הכוונה? הגמרא עכשיו מבינה שכשהוא מביא את כל המנחות מהבית, הוא מביא אותם בכלי שרת. והיא תשאל על זה. הבדל שני, כל המנחות טעונות שמן ולבונה. רש"י מביא את הפסוקים ויצק עליה שמן ונתן עליה לבונה. וזו אינה טעונה, לא שמן ולא לבונה. רש"י מזכיר שהגמרא שואלת, יש עוד אחת שלא טעונה, זאת מנחת חוטא. כל המנחות באות מן החיטין. וזו באה מן השעורים. יש עוד אחת שהיא באה מן השעורים.
מנחת העומר, אף על פי שבאה מן השעורים, היא הייתה באה גרש. בפסוק כתוב, גרש קרמל. היינו מובחר. מה שאומר שמנבים אותו ב-13 נפות. זאת אומרת, החלק המובחר שבשעורה. וזו באה קמח. מה זה קמח? הכל מעורבב, כמו שנדחה. אבל גם לי אל אומר, כשם שמעשיה של האישה הזאת, מעשה בהמה, כך קורבנה מאכל בהמה. תניה הבחנין אומר משום רבי אליעזר, כדי ליגעה, כדי שתחזור בה, רוצים שהיא תתחרט. אומר רב לזר, אם ככה חס התורה על עוברי רצונו, שהוא רוצה שלא תיבדק, אלא שתודה, קל וחומר על עושי רצונו. שואת הגמרא, מי אמר שזאת הסיבה? אולי רוצים שתודה, או ממאי משום דחסה, הוא דילמה כאחד או לא תימחק מגילה. עונה הגמרא, התנא הזה סובר. על התנא, אמר רב לזר סובר, כסבר, משקה, ואחר כך מקריב את מנחתה. דהי משום מגילה, או המחיקה לה. אז כבר מחקנו את המגילה במים. אז מה אתה כל כך רוצה להגיע אותה? אף על פי כן רוצים שהיא תודה, ולא יזיקו לה המים. זאת אומרת שהתורה חסה עליה. כל המנחות. אז אמרנו במשנה שכל המנחות, תחילתן וסופן בכלי שרת, הגמרא מבינה שמביאים אותם מהבית בכלי שרת. ורמינו, והברייתא שעכשיו נקרא פה, היא מביאה את כל סדר המנחה. הגמרא תאריך בפירוש כל הברייתא. סדר מנחות כיצד? אדם מביא מנחה בתוך ביתו בקלטות, קלטות זה סלים כאלה, קערות כאלה, בקלטות של כסף ושל זהב, ונותנה לתוך כלי שרת, ומקדשה בכלי שרת. הוא נותן את זה שם לכלי, לקדש את זה שם. נעצור פה, מה רואים כאן לענייננו? שהוא מביא מהבית בכלי פרטי, לא בכלי שרת. ונותן עליה שמנה ולבונתה. נותן על המנחה הזאת שמן, ולבונה זה קטורת. הוא מוליכה אצל כהן. וכהן מוליכה אצל מזבח. את המנחה הזאת. הוא מגישה בקרן דרומית מערבית כנגד חודה של קרן. מגיש את המנחה בפינה הדרומית מערבית, היא כנגד פני ההיכל, ודיו, וזה מספיק. הגמרא תבהר מה החידוש כאן שאתה אומר ודיו. אחר כך, הוא גמר להגיש את המנחה, הוא מסלק את הלבונה לצד אחד, כדי לפנות שטח, ועכשיו, בקומץ ממקום שנתרבה שמנה, מקום שיש הרבה שמן, ונותנו לתוך כלי שרת, לוקח את הקומץ, שם אותו בכלי חדש עכשיו, בכלי שרת חדש, ומקדשו בכלי שרת. אחרי זה הוא מנקט את לבונתה ונותנו על גביו, שם אותו מעל הקטורת, ומעלהו ומקטירו בכלי שרת. הגמרא תבהר מה הכוונה. הכוונה מעלה אותו בשביל להקטיר אותו. הוא מולכו, נותן עליו מלח, ונותנו על גבי האישים. קרב הקומץ, גמרנו, שירי הנאכלים כבר אפשר לאכול את השיריים. ורשאים הכהנים ניתן לתוך היין ושמן ודבש, ואין אסורין אלא מלחמץ, צריך להיזהר שלא יחמיצו את המנחה. עד כאן הברייתא. שואלת המראה הקטנה, מי הבקלטות של כסף ובקלטות של זהב, לא מביאים את זה מהבית בכלי שרת. אמר רב פופה, מה הכוונה במשנה שלנו? לא שמביאים בכלי שרת, אלא בכלים הראויים לכלי שרת, כלים חשובים, לא כפיפה מצרית. מה שאין כן עשותה, מביאה בכפיפה מצרית. באמת אמרה, מה, מכלל זה כפיפה מצרית לא חזיה? היא לא ראויה להיות כלי שרת? כמן? זה לא כרבי יוסי ברב יהודה. הגמרא בסוכה מביאה את רבי יוסי לתניא כלי שרת שעשאן של עץ, רבי פוסל ורבי יוסי ברבי יהודה מכשיר. אומרת הגמרא, אפילו תמר רבי יוסי ברבי יהודה. מה אתה אמר רבי יוסי ברבי יהודה בחשובים? למשל, לעשות אבוב מעץ, דבר שאי אפשר לעשות אותו ממתכת, כי הכל יותר ערב שהוא בתוך עץ. אז זה עושים מעץ, אבל בפחותים, להביא כאיזה סל של נצרים, וזה ודאי שהוא מודה. בפרוטין מי אמר? מה, וחילית לי לרבי יוסי ברבי יהודה, הקריבי עונה לפחתך, שצריכים לפני הקודש ברוך הוא דבר מכובד. ונותנה לי כלי שרת ומקדשה בכלי שרת. אז הגמרא עכשיו מבינה שזה שתי הדגשות. לתת בכלי שרת ולכוון לקדש.
אז שם את מינו, כלי שרתן מקדשים אל המידת? עונה הגמרא, לא. כוונת הביתה ככה, נותנה בכלי שרת, לקדשה בכלי שרת. אבל אפילו אם הוא לא כיוון, זה שהוא נתן שם, זה מקדש את המנחה. משמע צריך לקדש את המנחה? עד שנתת את זה בכלי שרת, זה עדיין קדוש קדושת ממון. שאם למשל זה נטמע, או לא צריך כבר להביא את המנחה, פודים אותה. אבל ברגע ששמת את זה בכלי שרת, זה קדוש קדושת הגוף, וזהו. אין לזה פדיון. אם זה נטמע, זה הולך לשריפה. ונותן עליה שמנה ולבונתה, שנאמר, ויצוק עליה שמן, ונתן עליה לבונה. ומוליכה אצל כהן, דכתיב והביאה על בני אהרון, הכהנים. וכהן מוליכה אצל מזבח דכתיב, והגישה אצל המזבח. מגישה בקרן דרומית מערבית כנגד חודה של קרן ודיון. מנהלה, מה המקור לזה שזה צריך להיות כנגד הקרן דרומית מערבית? יש שני פסוקים. דכתיב, וזאת תורת המנחה, הקרב אותה בני אהרון לפני השם אל פני המזבח. לפני השם, פני המזבח. ותניא, לפני השם יכול במערב. למה? כל הפתחים, הפתח של ההיכל, של האולם, של העזרה, כולם היו לכיוון מזרח. עכשיו המזבח עומד לפני הפתח של האולם. המזבח היה 32 על 32 אמה, מרובע. לפי דעה אחת, הוא עומד בדיוק באמצע העזרה, מול הפתח, מול כל ההיכל, עם הכתלים שלו, היה גם כן 32 אמה. זה מול זה. עכשיו, שכתוב לפני השם, מה יוצא של לפני השם? זה הצד המערבי של המזבח. אז לכן, יכול במערב, תלמוד לומר, אל פני המזבח, הקדימה של המזבח. איפה זה הפנים של המזבח? מאיפה שעולים אליו? איך עולים אל המזבח? דרך הכבש, הכבש נמצא בדרום המזבח. אז היא אל פני המזבח, יכול בדרום. תלמוד לומר לפני השם. אז מצד אחד אומרים לנו לשים את זה במערב, מצד שני בדרום. הכיצד? מגישה בקרן דרומית מערבית, כנגד חודה של קרן ודיו. זה ההסבר של תנא קמא. רבי אליעזר אומר דעה אחרת. זאת אומרת, אותו דעה, אבל בצורת דרשה אחרת. הוא דורש בצורה שונה קצת. יכול לגישנה במערבה של קרן או לדרומה של קרן. אומר לך רב לא זו כלל. כל מקום שאתה מוצא שני מקראות. אחד מקיים עצמו ומקיים דברי חברו. ואחד מקיים עצמו ומבטל דברי חברו. אז איזה פסוק תיקח? מניחים את שמקיים עצמו ומבטל חברו. תעזוב אותו. ותופסים את הפסוק הזה שמקיים עצמו ומקיים חברו. ומה הכוונה? כשאתה אומר לפני השם, אם תפרש את זה במערב, ביטלת את הפסוק שאומר על פני המזבח בדרום. רק כשאתה אומר על פני המזבח בדרום, קיימת גם לפני השם במערב. הכיצד? מגישה לדרומה של קרן. למה קיימת? למה אם אתה מקיים את הפסוק של פני המזבח, אתה גם מקיים לפני השם? איכן קיימת? אמר רב אשי, כסבר איתנה כולי מזבח בצפון קאי. מה זאת אומרת? רש"י מביא שיש שלוש דעות בגמרא ביומן. האם המזבח עומד בדיוק באמצע? או שכולו בדרום, או שכולו בצפון. רב אליעזר סובר שכל המזבח נמצא בחצי הצפוני של העזרה. נמצא שהקיר הדרומי של המזבח הוא בדיוק מול הפתח. הרי הבניין של ההיכל עמד בדיוק באמצע העזרה. אתה לוקח את המזבח, שם אותו רק בחצי הצפוני. זאת אומרת, מהצד, מאמצע העזרה, צפונה. יוצא שהקיר הדרומי שלו מול הפתח. אז גם אם אתה שם על הקיר הדרומי, זה לפני השם. לכן תשים קרוב לקרן הדרומית מערבית. זה סובר רב לוזור. עכשיו, מהי ודיו? למה אתה צריך להדגיש ודיו? מספיק. מה הייתי חושב שצריך עוד? אמר רב אשי יצריך. צעק אל האתך המין את טיבוי הגשת מנחה גופה. צריכים שהסולת, שהמנחה עצמה תיגע במזבח. קומה שמלון שמספיק שהמגש ייגע. ומי באמת אמר, ואי מאוכל נאמה? מבאר את הגמרא, אמר קרוב והקריבה אל הכהן והגישה על המזבח. מה הקרבה אצל הכהן בכלי? אף הגשה אצל המזבח בכלי. אחר כך אמרנו, מסלק לבונתה לצד אחד. למה? מבאר את הגמרא, כחד אלו תיקמוץ ועד המינחו. שכשהוא מעלה קומץ, שלא ייכנס לו בפנים לבונה. כי אם ייכנס בפנים לבונה, הקומץ פסול. כדתנן, קמץ
ועלה בידו צרור, או גרגיר מלח, או קורת לבנה פסול, כי זה קומץ חסר. וקומץ ממקום שנתרבה שמנה. מנולון, דכתיב, מסולטה ומשמנה. פסוק אחר כתוב, מגרסה ומשמנה. ונותנו לתוך כלי שרת ומקדשו בכלי שרת. שם את הקומץ בכלי שרת. למה לי? הוקית שוחד הזימנה, הוא כבר קידש מקולם את כל המנחה, למה צריך לקדש שוב פעם את הקומץ? עונה הגמרא, יש הגבלה בין המנחה לבין עבודות הקורבן. בקורבן מה יש לנו? שחיטת הבהמה, קבלת הדם, הולכה וזריקה. כנגד זה במנחה. שלקחת את הקומץ, זה כמו שחיטה. אז מה? מי ידידה ואדם, כמו אצל דם. דם, אף אגב דקדישתי סכין בצוואר הבהמה, שמת סכין כלי שורס, שחטת את הבהמה, קידשת את הבהמה. אף על פי כן, הדם מקדיש לי בכלי שרת, צריך לקבל את הדם בכלי שרת. וכן אמה, נכון שעשית קומץ, אבל עכשיו צריך לקדש אותו בכלי, לשים אותו, שזה מקביל לקבלת הדם. וכן אמה לא ישנו. מלקט את לבונתה ונותנה על גבה. מי אמר שהוא שם את הלבונה על הקומץ? דכתיב את כל הלבונה אשר על המנחה. הוא מעלהו בכלי שרת. הוא מעלהו מקטירו בכלי שרת. זאת אומרת, מה פירוש? בכלי שרת מקטיר לי? לא מקטירים בכלי שרת. אלא אמה, מעלהו בכלי שרת לצורך. היינו, להקטירו. הוא מולכו ונותנו על גבי האישים דכתיב, וכל קורבן מנחותך במלח תמלח. קרה בקומץ, שירי הנאכלים. מנולון, מאפתל דיה שהשיריים נאכלים. ברגע שקרה בקומץ. דכתיב, והקטיר הכהן את הזכרתה. וכתיב, והנותרת מן המנחה לארון ולבניו. קרה בקומץ. מה זה נקרא קרה בקומץ? שתי דעות. למר כדי איסלי ולמר כדי איסלי. דאיתמה, הקומץ ממתי מתיר שיריים באכילה? הבחניני אמר, משתישלוט בו האור. ברגע שהאש תתחיל להתאפס בו. רבי יוחנן אמר, משתיצת האור ברובו. צריך שהאש תתפוס ברוב הקומץ. ורשאין הכהנים ניתן לתוכו יין ושמן ודבש. מה איתה? אם הם איפה אתה יודע? אמר קרוא למושך. רשי מביא את הפסוק, לך נתתים למושך. מה זה למושך? דורש את הגמרא לגדולה. כדרך שהמלאכים אוכלים. עם שמן, עם דבש. ואין אסורים אלא מלחמץ. נכתיב, לא תהפה חמץ חלקם. אפילו חלק מזה לא תהפה חמץ. אמר רב שמעון מלוקי, שאפילו חלקם לא תהפה חמץ. עד כאן דף י' ד'.